אחים ואחות יקרים, ארגון מחדבי הסלע, ארגון היקר שעוזר ועושה רבות למען ישראל, עם הזוהר הקדוש, עם רשב"י הקדוש, יוצא ביוזמה ברוחה, קדושים תהיו, שמירת העיניים, שמירת הברית וצניעות לאישה. אומר הרב אריה הקדוש, שאתה מוריד את העיניים, הקדוש ברוך הוא פותח לך מסך. אתה מוריד עוד פעם את העיניים, עוד מסך. ואז בן אדם לפעמים פתאום בא ורואה, הוא מבין את הזוהר הקדוש, הוא מבין את הארמית, הוא מבין את הגמרא, אולן בעומקה של הלכה, הוא מבין הכל. אומר הרב אריה הקדוש, שאתה עוצם את עיניך, מתקיים בך מה שכתוב במקרא, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו. זוכה לזיכרון פנומנלי. אומר הרב אריה הקדוש, שאתה מביט באיזה משהו שהוא חס ושלום, שלטי חוצות, דברים לא טובים, הנשמה יוצאת ממך, עוטפת את הדבר הזה, מכניסה לך אותו לגוף, ואז הראש שלך מתמלא בכל מיני עניינים, בכל מיני עסקים של תאוות וניאופים וכל מיני דברים לא טובים, ואז איך אתה רוצה לזכור? אבל אומר הרב אריה הקדוש, אם אתה עובר עכשיו בדרך ואתה רואה איזה מראה לא צנוע, ואתה עוצם עיניים וצועק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, יבקש ברכה, ואם הוא ראוי מן השמיים יקיימו את אותה ברכה. כותב הזוהר הקדוש בפרשת ויחי דף רשות, אדם שלא שומר את בריתו וזורק זרעו בריקניה, מה קורה איתו? הוא אומר חס ושלום, נקרא רע, תורדים אותו מן העולם, ומה? ולא רואה פני שכינה. אז חרכים יקרים שלי, אם איפכא מסתברא, אם נסתבר ההפך, שמה? שאם הוא שומר את הברית, מה קורה? נקרא טוב, זוכה רואה פני שכינה וזוכה לעולם הבא, זוכה לקדושה, נכנס במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, שומר עיניים, שומר את הברית, זוכה לקדושה עילאית. בת אחי, אחות יקרה, אם את הולכת עכשיו, שמה עלייך כיסוי ראש, שמה עלייך מגד שתי מידות, השמלה נגררת איפה ברצפה שאת הולכת, את חושבת לעצמך, אוי איך אני נראית. אומר הקדוש ברוך הוא, את נראית מלאך, את הולכת ברחוב, את זוהרת. הוא אומר, עצם הנשמה מתגלה בך, ברגע שאת שמה כיסוי ראש, ברגע שאת מכסה את גופך, הוצא ממך אור הנשמה, אור אין סוף ברוך הוא, כי את חלק אלוה ממעל. אומר הרב אריה הקדוש, שרה עומדת למעלה וממליצה עליה למעלה, רחל עומדת מצד שני וממליצה עליה, והיא זוכה למה שכתוב בשרה, זה יהיה ברכה בעיסה, נר דולק בערב שבת לערב שבת, וענן שוכן על האוהל. איפה שהיא תפנה, תסכים לתזיח, ידשמו כל משעות ליבה לטובה. אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה העלום שלי. כל זה זוכה מה? רחל אמנו מבכה עליה, מבכה על בניה להביא את הגאולה, אומרת, הבת הזאת בזכותה מתקרבת למה? היא מביאה את הגאולה. זה שאתה שומר את העיניים, זה שאתה שומר את הברית, זה שאת הולכת בצניעות וקרב את הגאולה ברחמים. ואם יבוא אדם, איש או אישה יגידו, אנחנו עושים את זה לבד. אומר, לא. יש איתנו ארגון יקר, ארגון בחדבי הסלע, שאומר קדושים תהיו עם כל המיליונים של כל עם ישראל ביחד. אתה לא לבד אחי, את אחותי, את לא לבד, כולנו ביחד מקרבים את הגאולה, שומרים את הברית, עיניים, שומרים צניעות, וביחד כולנו, עם הזוהר הקדוש, עם רשב"י בעזרת השם, עם ארגון היקר בחדבי הסלע, וקרב את הגאולה ברחמים. בני ישראל עולה לפניך.